עובדה שיש שלא אוהבים את השם. תשובה, הם לא נורמליים. מי שלא אוהב את השם הוא לא נורמלי. אדם באופן טבעי אוהב את השם. אדם באופן טבעי אדם באופן טבעי הוא מדובק לשם, מחובר אל השם, וכן הלאה וכן הלאה. אם לא, משהו לא תקין אצלו. אם הוא לא מאוהב בשם. הילד, כתוב במאמרים אחרים של הרב ז"ל, באופן טבעי הילד נולד, אוהב את השם. אחר כך, לצערנו, הוא יכול להתקלקל. אבל ככה הוא נולד. אוהב את השם. ובמקרה כזה, כמו שהרמב״ם אומר, בהלכות בשמונה פרקים פרק ב', שהחולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר. אותו דבר, זה לא טבעי. זה קלקול הטבע. שאדם לא מרגיש את זה. ואם זה קרה, הרי כל יכול לקרוא, אז צריך לשחזר. צריך לשחזר את האהבה, שזה הנושא של ספר הכוזרי, איך לשחזר אהבה, אהבת השם, אמונה בשם, ויקוד בשם, שנעלמה. והתשובה היא, על ידי לימוד, על ידי שכל, כמו שאומר הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, פרק ב', מהי הדרך לאהבתו? מה הדרך לאהבתו? יתבונן על השם, על מעשה השם, וכן הלאה. מתוך כך, הוא יתמלא אהבה. הוא חוזר על זה בהלכות תשובה פרק י', כפי ההכרה אהבה. כלומר, מה שכתוב אי אפשר לאדם הנורמלי. ואם הוא לא נורמלי, הוא יכול להחזיר את הנורמלי. אמנם גם ילד קטן שהוא נורמלי, זה לא אומר שהוא לא צריך להתקדם במשך חייו. נוסיף עוד יותר אהבה, עוד יותר הכרה, עוד יותר אהבה. כפי אשר יכיר, יאהב. רבי נוער הרב סעודה מביא, מאמר,
שהיה בעיתון הארץ, אחרי המהפכה הרוסית, של פרופסור אחד, שהרי ברוסיה מלמדים אתאיזם. זה אחד מן המקצועות, אתאיזם. אבל הוא אמר לא ללמד אתאיזם לפני גיל 5, כי הילדים לא מאמינים בזה. שם על אמונה בשם הוא דיבר. פה מדובר על אהבה. אבל הדברים קשורים. באופן טבעי, יש אהבת השם, אמונה בשם. סימאון לאל חי. הלאה. ואי אפשר שלא יצמיח כוח אהבה מתוקה ומוכחת זאת. מוכחת. מוכחת ומתוקה. ומתוק זה לא כפייה. נכון. זה בגלל שמדובר על דבר לא טבעי. אבל אם הוא טבעי, זה הולך ביחד המתוק איך אמרנו? המתוק והמוכח. כי זה הכרח טבעי. לכן זה מצמיח. אי אפשר לדעת צמח מעשי. מה זה הצמח המעשי? הוא מסביר בעצמו. לאהוב ולפעול בפועל ומעשה, כל המתרחש לטוב ביחס להשגת אור השם. כן, זה מה שאמרנו. שזה הולך ביחד. ההשגה וההכרה, אהבה. זה הולך ביחד. השגה ואהבה. אדם הוא מאמין בשם, דבק בשם, הוא רוצה להכיר את השם יותר ויותר. אי אפשר שלא יצמיח כוח אהבה מתוקה בזאת, צמח מעשי. מה זה לצמח מעשי? לפעול, לפעול במה? בפועל ובמעשה, כל המתרחש לטוב ביחס להשגת הראש. גם רש"י מביא בירושה על קריאת שמה,
ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודך, וכיצד הדרך לאהבתו, ושיינתם לבניך. על ידי לימוד תורה, אדם מוסיף אהבת השם. זה ספרי. הרמב״ם גם הביא את זה בהלכות, בספר המצוות לרמב״ם מצווה ג' שהיא מצווה ג' לאהוב את השם. מה הדרך לאהבתו? ללמוד. ללמוד על השם, להכיר את השם. אז כיוון שהוא אוהב את השם, הוא רוצה ללמוד יותר ויותר על השם. איפה הוא לומד על השם? מתוך התורה, מתוך המצוות, וכן הלאה וכן הלאה. ואז הוא אוהב עוד יותר. אז הוא לומד עוד יותר, ואוהב עוד יותר, ולומד עוד יותר. וכן הלאה וכן הלאה. הולך ומתחזק באהבת השם. איפה היינו? אי אפשר שלא אוהב את התורה והמצוות, שהן כל כך קשורות בטוב השם. התורה והמצוות הם גילוי של טוב השם. הם גילויים של הקדוש ברוך הוא. מי שאוהב את השם, הוא ממילא אוהב את התורה והמצוות. במאמר שכתב הרב צודה על הרב קוק, על אישיותו, הוא אומר שהתכונה המיוחדת של הרב קוק זה היה אמונה אהבה. אמונה אהבת השם. מתוך אהבה אמונה בשם מגיעים לאהבה אמונה בתורה, במצוות, וכל מה שנובע מריבונו של עולם. כל דבר זה בספר נפש הראייה, אותו דבר שיש בו ניסוץ אלוקי. הלאה. אי אפשר שלא אוהב את היושר והצדק, את הסדר הטוב, המעולה, מסובב טוב לכל, שהוא קשור יפה במיטת המציאות ורעיון הלב, ויחס המעולה כלפי גודלו ותפארתו, אנו קוראים אותו, הוא מתגלה בו חפץ השם, בכל ובכל. מי אהבת השם, גם מתגלה אהבת היושר, הצדק, הצרתו והמעולה, מסביב כל. שלכאורה, אלה דברים על אנושים. לאו דווקא קשורים לריבונו של עולם. נכון. אבל יש מדרגות. יש מדרגות בין מוסר חילוני לבין מוסר אלוקי. כמו שכתוב בהתחלת, בראש דבר של ספר מוסר אביך, שהמוסר החילוני הוא שטחי, ולכן אינו עומד בהתפרצות היצרים. למה הוא שטחי? כי השאלה תמיד היא מה הבסיס? מה נקודת המוצא? למה חייבים להיות מוסריים? למה חייבים להיות טובים? למה?
כשהחברה תיפול. אז שוב, זה לא אהבת הזולת, זה דאגה לחברה. שגם זה דבר כמובן טוב ויפה. או הצו הקטגורי, האימפרטיב הקטגורי, הצו המוחלט של הפילוסוף קאנט. אתה חייב להתנהג בכל דבר, לשקול מה היה קורה אם כולם היו מתנהגים כמוך. ועל פי זה להתנהג. זה הגיוני. האם להיות מוסרי זה הגיוני? אז שוב, כמו שאמרנו קודם, אתה דואג לחברה, אתה דואג להיגיון. זה שיטה. זאת תשובה לשאלה ששאלנו, שאהבת השם, אמונה, אהבת השם מובילה לאהבת הטוב והצדק. והרי יש גם אצל אתאיסטים. אז אמרנו, זה נמוך. תשובה בית, גם האתאיסטים, הם לא כל כך אתאיסטים. באופן בלתי מודע, הם מאמינים בשם. מי שבאמת לא מאמין בשם, הוא פרא אדם. אין מעצור בעדו. אז באופן בלתי מודע הוא מאמין בשם. בתוכיות יותר פנימית של נשמתו. ובאמת, כל המוסר בא מהשם. לפני מתן תורה, המין האנושי לא היה מוסרי. לאט לאט, התורה חדרה בעולם, ואנשים נעשו מוסריים, ברוך השם. ואי אפשר לדבר צדק, שהוא קשור יפה במיטת המציאות, במיטת המציאות, של השם, ככה נראה. וברעיון הלב, כיחס, ביחס, המעולה, ביחס המעולה, שלפי גודלו ותפארתו, אנו קוראים אותו, מתגלה בו חפץ השם. אם זה במדרגה גבוהה מאוד, אם הצדק והיושר וכו' וכו' הם במדרגה גבוהה מאוד, אז יש להם ערך, הם מתחברים עם ריבונו שלם. יש להם ערך אלוקי. ככל שהם מתעלים, יותר הם אלוקיים. יותר הם אלוקיים, יותר הם מתעלים. שהוא נעלה מכל זה, מיוחד מכל זה, חפץ השם הוא מעל. הוא מעל הצדק והיושר וכו' וכו'. הוא מתגלה בהם. מכל מה שכל רעיון יוכל להתנסה, כל רעיון אנושי, כל מוסר חילוני, חפץ השם, ליקוד בשם, זה הרבה יותר גבוה. שהרי, שף, ואי אפשר שלא, זהו. אז קודם אמרנו, אי אפשר לא לאהוב את השם. אחר כך, אי אפשר לא לאהוב את השגת השם, לימוד תורה.
הכרת השם. אחר כך אפשר לא לאהוב את התורה ומצוות. אחר כך אפשר לאהוב את היושר והצדק. ובכלל, חמש. אי אפשר לשאול את מלא אבל לכל בריאה. דומם, צומח, חי, מדבר. למה? שהרי שפע אור השם, בכל הוא מאיר. בכל הוא התגלות חמדת נועם השם. נועם השם, אור אלוקי עליון, חסד השם על הארץ. הכל מלא אור אלוקי. לכן אי אפשר שלא לאהוב את הכל. כל האהבות הם נוגעות מרבת השם. סידור לטריאל, עקדת יצרק, שני חלקים. חלק ראשון, ניסיון, ניסיון. לוותר על אהבת השם, בשביל לוותר על אהבת בנו, בשביל אהבת השם. ניסיון קשה. חלק שני, אהבת, לא, אל תשכח את רעיל הנער. אין סתירה בין אהבת השם לאהבת הנער. אהבת השם מתגלה באהבת הנער. אהבת הנער, אהבת השם. ברוך השם. זה אהבה אחת. זה לא סתירה, זה לא מחלוקת. זה הולך ביחד. כל האהבות הן נובעות מאהבת השם. המהר"ל, נתיב אהבת הרע. יש אנשים אומרים שהם אוהבים את השם, אבל הם לא אוהבים אנשים. אז זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא יכול להיות. אם הם אוהבים את ה... אם הם אוהבים באמת את השם, הם אוהבים את האנשים. ככה מוסבר שם. טוב, עד כאן היום, וחסדי השם עלינו. רואים, מצאתי שיטה לא לרדם בשיעורים, על ידי שאני עסוק בכל מיני דברים טובים. טוב, שלום. תודה רבה, רב. ברוכים תהיו.